רועי הוא הבן הצעיר שלנו. יש לרועי עוד 4 אחים. איך שהוא נולד הרגשתי שהוא ילד שקיבלתי במתנה. היה לו עיניים כחולות שמאירות, חיוך כובש. אי אפשר היה להיות אדיש כלפיו. הייתה לו נוכחות מלאה בכל מקום שהוא היה. עוד כתינוק היה לו שילוב נדיר של עוצמה ושל משהו ענב כזה, צנוע. כשהוא נולד, גם כן סיפור של לידה, שקיבלתי אותו לידיים שלי. הצמדתי לו את השם במלאך. נתנו לי לקחת אותו לחדר תינוקות. הרגשתי שאני מרחף. פשוט מרחף. בפעם הראשונה שחזרתי מחו"ל מהעבודה, הוא היה כמעט בן שנה, משהו כזה. עשה את הצעדים הראשונים בשדה תעופה. לקבל אותי. בגיל שנה רועי איבד את ההכרה. בלי שום סימן, רועי, כשהחזקתי אותו לידיים, הוא פתאום איבד את ההכרה. ואביו, רוני, שהוא בעלי, היה שם במקרה, גם הכל במקרה. והוא הצליח להחיות אותו, להנשים אותו. האירוע הזה ככה הרגיש לי שקיבלנו את רועי בפעם השנייה כמתנה לעוד כמעט 25 שנה. הוא היה ילד מאוד סקרן, מאוד חכם, עם המון חוש הומור. ותמיד מספרים עליו שהוא לא היה יכול לראות מישהו מהצד. תמיד היה לוקח תחת חסותו ילדים שעברו חרם, הוא תמיד היה איתם, לקח אותם. ממש הורים היום מספרים בדיעבד שהוא הציל את החיים שלהם. בזכות זה שהוא לא נתן להם להיות לבד, חיבר אותם חזרה לחברה. היה מין ילד כזה שידע לאחד, ידע לקרב. רועי יותר מכל תואר או הישג או לוחם או סטודנט, הוא היה בעיקר אדם עם לב ענק. היינו עושים טיולים לחו"ל, בקרוון. אמרו לי, מה אתה לוקח? הוא קטנצ'יק, הוא בן 3, מה אתה לוקח אותו? תשאיר אותו בבית. אמרתי לו, הטיול לא בשבילי, הטיול לא בשביל הילדים. הוא יהיה לכם עומס, הוא יקשה עליכם. הוא עשה לנו את הטיול. היה כיף איתו, נהנינו. קנינו במיוחד עגלה בשבילו שלא יהיה לנו קשה לסחוב אותו, אז הוא סחב את העגלה. הוא אהב ספורט, אהב לרכב על אופניים, אהב לשחק שחמט. הוא אהב מאוד לשחק עם חברים, להזמין, ללכת לשחק איתם. ועם זאת, הוא תמיד מספרים עליו שגם אם היה לו איזושהי שובבות של ילד, המורים לא יכלו לכעוס עליו. עם החיוך של רועי, המורים ידעו ככה להבליג. אפילו לא היה רגע, לא היה זמן שהוא לא ניצל אותה בצורה מיטיבה, בצורה טובה. והוא התנדב במד"א. היה מוקף בחברים מכל מיני סוגים. היה מאוד מקובל, מאוד אהוב. תמיד אני נותן את הדוגמה, כן, כמובן 5 בנים. אני הכרתי בבית ספר את כל המורים, את השרתים, המנהל והמנהלת. כל פעם היו מזמינים אותי על סיבה אחרת. 2-3 בשבוע אני בבית ספר, כן? כי הם היו יחסית מדרגות, אז זה עושה בעיה, זה עושה בעיה. ואני אז נותן את הדוגמה של רועי. לא הכרתי אפילו מי השרת ואף אחד. כלום, שום דבר, מילה לא הייתה עליהם רעה עליו. אפילו בשביל יום מורים אמרו לא צריך, אין מה להגיד. כאילו, הכל מושלם. כשהילדים שלי גדלו, הכיסים שלי היו ריקים. כל הזמן, אבא תן לי שקל, אבא תן לי זה, אבא תן לי פה, אבא תן לי כאן. כל דבר שהיו צריכים, אבא תן. הילד היחיד שלא ביקש כלום, שעשה הכל לבד. הכל. אם היה צריך להוציא, כשהיה צריך כסף בשביל לצאת או משהו, היה הולך לעבוד. הילד שלו ביקש כלום, אלא רק נתן. האחים האחרים היו עושים בבית מלחמות. רועי לא רב עם אף אחד.
יש דברים שקשה פשוט לתאר, את הכיף שהיה איתו ולראות אותו עם האחים שלו. הוא היה, אפשר להגיד, מגשר ומקשר ומחבר של כולם, של כל המשפחה. הוא היה שקט, הוא היה תמיד משרה לך אווירה שהכל בסדר והכל רגוע. הוא לא אוהב לפרט יותר מדי, הוא היה מאוד קונקרטי גם בתור ילד מאוד קטן. הייתי תמיד צוחק על זה שהוא מדבר יותר מדי מהר, אז לא הייתי מצליח להבין בכלל מה הוא רוצה ממני. אני הייתי מדבר בקצב מאוד ספציפי והוא בערך פי 10. אני זוכר באמת הזיכרון הכי חזק שלי איתו זה שהוא היה בן 3 ואני איתו על הידיים ובעצם הולך איתו לכל מקום. מפגשים עם החברים, מפגשים עם החברות, פשוט איתי. כשאני קצת יותר גדלתי היה איזשהו פער בינינו, שפחות הסתובבנו ביחד, פחות היה לנו דברים משותפים, ומה שבעצם חיזק את הקשר בחזרה, שהוא בגיל 16 הוציא רישיון לקטנוע, הוא היה צריך קטנוע לנסוע איתו, ואני מגיל 16 בעצם עובד בתחום האופנועים. שם חזר בעצם הקשר. שלב מאוחר יותר הוציא רישיון לאופנוע קצת יותר גדול, ששימש אותו לניידות ביום יום, ורוב הקשר שלנו היה סביב האופנועים, וסביב התייעצויות כאלה של אף גדול של מה לעשות קדימה. הוא היה מאוד מאוד אוהב לבוא איתי לכל מיני פרויקטים שהייתי עושה, הייתי אוהב להתעסק הרבה בבינוי ושיפוצים וכאלה, והוא היה מגיע ללוות אותי, וגם כשהייתי בא לשלם לו בעצם את היומית שהוא היה עובד איתי, הוא אמר לי לא, באתי רק בשביל לבלות איתך ביחד, אני לא רוצה כסף. כשהוא בעצם הגיע לצבא, הוא רצה להיות לוחם, והיה ברור לו שהוא הולך לקרבי. הוא היה בחיל שריון, בחטיבה 401, הוא היה לוחם. במהלך השירות היה לו איזושהי פציעה בברך, ואז הוא הוסב לחובש קרבי. אנחנו משפחה של כאילו חובשים. אני חובש, אחי זיכרונו לברכה היה חובש. הבנים שלי התנדבו למד"א, היו חובשים. כשהוא רצה להתגייס, אמרתי לו, אל תהיה חובש. תרד מזה. אמרתי לו, חיילים אפשר כל אחד להחליף, חובשים לא יכולים להחליף. רצה הגורל והוא כן התגייס וכן הלך לקרבי, שזה מה ששאב מהבית. ואז קיבלתי את ההודעה, הוא הולך להיות חובש. כנראה הגורל למשפחה הזאת זה להיות חובשים ולעזור לאחרים. ממש מספרים החברים שלו שהוא היה ממש עמוד התווך, עמוד השדרה של הפלוגה. הם אמרו, איך שהיינו רואים את רועי, היה מין שקט. היה לו מין מנהיגות כזו צנועה, שקטה, לא כופה את עצמה. אנשים ממש העריצו אותו. היה לו מין מראה כזה, שאיך שמסתכלים עליו, הוא היה ילד יפה תואר, מבפנים ומבחוץ. הוא עומד בסקיפות קומה, אתה רואה את הביטחון, את עמוד השדרה שלו, שהוא אומר משהו, בטוח בעצמו. היה לו רופא ביחידה שראה אותו וממש ממש אהב לעבוד איתו. בעצם לאחר השחרור אותו רופא משך אותו ליחידת מילואים של התאג"ד, של הבית חולים שדה. הם בעצם עשו, היה לו חשוב להיות עם רועי, כי מבחינתו רועי היה סוג של עמוד תווך, הוא ידע לדבר עם החיילים, הכל היה תמיד מתוקתק איתו. לימים הבנו שהוא לא הגיע לימי העיבוד. בעצם אחרי כל סבב צריך להגיע ליום עיבוד. רועי אמר למפקד שלו שהוא עסוק והוא לא יכול להגיע וגם אין לו צורך. ושחררו אותו. מסתבר שאין חובה להגיע לימי העיבוד האלה, זה בגדר המלצה. אותם מפקדים לא הבינו את חשיבות של ימי העיבוד. והרגיש, ואמרו גם ששאלתי אותם, למה שחררתם? למה עשיתם לנו? תקשיבו, רועי, זה שהחזיק אותנו על הכתפיים. הוא החזיק את כל הצוות על הכתפיים. הוא היה הראשון לעודד בימים הכי קשים שהיינו. כשהיינו יושבים בנמר 4 או 5 ימים בלי מזגן בקיץ,
רועי זה שעודד אותנו ואמר לנו הכל בסדר. אז הרגשנו שבאמת הוא צריך רגע להגיע לעבודה, כי הוא היה אחמ"ש בתפקיד מאוד בכיר באחד המתקנים הביטחוניים בארץ. הוא למד הנדסת חשמל ואלקטרוניקה, הוא התחיל ללמוד את זה יחד עם פרוץ המלחמה. היה לו מאוד מאוד חשוב בכל רגע פנוי שהוא הגיע מסבב לבוא ולבקר את האחיינים שלו. אני זוכר כל סבב שהוא הגיע, טוב, מה קורה? יש מצב אני בא לשחק קצת עם נאיה ורייני וטיה, אני אביא קצת סטייקים, וזה הפך להיות סוג של הרגל של פעם בשבועיים הוא מגיע, עם שקית עם סטייקים, משחק עם הבנות, יושב, קורא להם סיפור. הוא היה מניח את הטלפון בצד ונמצא איתם. מסתובב כל היום, עד אשר נמצא מקום לשבת, לקום. ב-9 באוקטובר, חצי ימיים לאחר פרוץ המלחמה, רועי סיים שיחה עם המפקד שלו באזור 2 בלילה, וב-5 בבוקר העירו את רועי לטפל במפקד שלו. המפקד שלו התאבד. ובעצם בשיא הלחימה, בשיא התמרון הקרקעי. לא עצרו לרגע בעצם לסכם את האירוע הזה כנראה כמו שצריך, לא פנו אליו. יכול להיות שזה ישב על רועי בצורה מאוד מאוד קשה, כי זה מפקד שהיה איתך מהסדיר לאורך המילואים, אתה היית האחרון לדבר איתו. וגם רועי לא אהב לדבר על זה כל כך, אני גיליתי על זה באמת מספר שבועות אחרי זה. לא על ידי רועי, על ידי חבר אחר שסיפר לי, ושאלתי אותו, מה קרה? אמר לי, אין יותר מדי מה לספר. באתי לרועי ואמרתי לו, רועי, איפה אתה נמצא? מה אתה עושה? הוא אמר לי, אבא, אל תדאג. אני בתאגד. סליחה, מי שלא יודע, תאגד זהו הקו השני אחרי שמטפלים בטיפול הראשוני, שם נאספים כולם. ככה ידעתי, הוא פחות בסכנה. ידעתי שהוא פחות חשוף לזוועות הקשות שיש. רק בשבעה הבנתי שבמלחמה הזאת לא היה תאגד. אין תאגד. זה מהרגע הראשוני ישר מפנים. זאת אומרת, הוא היה בקו הראשון. את זה הוא רצה למנוע ממני. אני ראיתי אותו חוזר מהמילואים. ראיתי שהעיניים שלו כבויות. אבל, את יודעת, בתור אבא, שאלת הכל בסדר? אמר לי, כן, אבא, מצוין. ואמרתי לעצמי, בטח עייף. הילד גם עובד, גם מילואים, גם לומד, גם מתאמן, כל הדברים האלו. אמרתי, יש לנו עומס כבד. אבל לא ידעתי עד כמה העומס היה כבד. הוא לא משתף. ממש ככה, הכל בסדר, לא ממש עושים הרבה, אנחנו בתוך הטנק. אל תדאגי, אמא. לא ממש אנחנו עושים, היחידה שלנו לא עושה הרבה. הוא היה אחרי חיול שהוא היה בתקופת מבחנים, ולפני חיול הבא, אחרי אותם מילואים שחיכה לו, רועי, לא יודעת אם זאת ההחלטה שלו, שהיה רגע אחד שהכל עלה, ואנחנו יודעים להגיד גם שכשאתה בתוך הבור הזה, בתוך הבור השחור הזה, אתה רוצה להפסיק את הכאב הזה שנמצא בתוכך ולעשות לו, להפסיק אותו. רועי היה נשק לידו. והחליט לשים קץ לחייו. המסר שלנו הוא שגם הם אלה שנשארים חזקים, שנראים חזקים ועוצמתיים, לא צריכים להישאר עם הכאב לבד, עם הכאב שהם נושאים איתם. מאז המקרה בעצם של רועי חשוב לי לנרמל את כל נושא השיח סביב קושי. ולהגיד זה בסדר, מותר להגיד קשה לי. בסוף, הגיבורים, החזקים, מותר להם לבכות, וזה בסדר.
אנחנו פועלים הרבה מאותו יום. אחרי ההרצאה מישהו ניגש אליי ואומר לי, אני מכיר את רועי. כאילו, באמת, מאיפה? הוא אומר לי, מהשבעה של אחי. כאילו, מה? אמר לי, אחי נפל בקרב. רועי היה אחד החובשים שטיפל בו. והגיע לשבעה. ומסתבר שהוא וחבר שלו לצוות, הם פשוט מגיעים לכל השבעות. חשוב לדעת שמעשה אובדנות זה פתרון קבוע לבעיה זמנית. כי באותו רגע זה נראה לנו שהכל קורס עלינו והכל סוגר עלינו, וזה הפתרון היחידי שיש, אז לא, יש עוד פתרונות. מה שמאוד מאוד חשוב זה לבנות ארגז כלים לפני. אל תחכה לרגע שקשה. אל תנסו להגיע שלמישהו קשה ולצפות שיבוא לדבר איתך. כשטוב לו, כשטוב לנו, נלמד לדבר קודם כל קושי. אני לא יודע כמה אנשים חיים בזכותו. אני יודע שהחבר'ה אמרו שהוא רץ תחת אש בשביל לחלץ. הוא חילץ גם גופות, הוא חילץ גם פצועים. לא היה אצלו מצב של יורים לא רצים, לא כרגע. הוא לא חשב, הוא אומר, המפקד שלו אומר, אני לא חשבתי, פתאום אני רואה אותו רץ קדימה. יש יריות, יש פיצוצים. רועי רץ קדימה. לקחת את הפצוע, לבדוק, לראות, לטפל. אז אני אומר, אני לא יודע כמה חיים בזכותו. כמה אנשים הוא הציל. כמה אנשים חווים לו את החיים. וכמה גופות הוא חילץ מאזורים שלא יחטפו, שלא יתעללו בהם. והוא לקח הכל לעצמו את הכאב. הוא לקח את הכל לעצמו פנימה. הוא כנראה ידע שהוא יהיה נטל, אז הוא שחרר אותנו מהנטל שלו. בשבילי לראות את הרגע שהוא נולד, ולראות את הרגע האחרון שלו, שלצערי אני גיליתי אותו. לא מאחל לאף אחד. לאף אחד אני לא מאחל. אני מאחל בן כזה, אבל לא מה שהוא עשה. אני באותו ערב הייתי מחוץ לבית, ואז אני מקבלת טלפון, אמא בואי הביתה. אני לא דמיינתי, לא עברה לי שום חוט של מחשבה שמשהו קורה לרועי. בעיקר מתהלכים עם החוסר, צריך למלא אותו. געגוע לפנים שלו, לחיוך, למילים הטובות שתמיד הוא בחר לענות כששואלים אותו משהו. תמיד בנועם, תמיד ברוחב לב. ותמיד שהוא ככה היה לו מחוות של חיבוק, היה מחבק. והכל בסדר. תמיד הייתי נרגעת שהייתי רואה אותו. היה משהו בו שמשדר שלווה, שקט, ביטחון. אין למה להתגעגע. כמה שאני אתגעגע זה לא יחזיר אותו. זה רק פוער את הבור יותר גדול. הוא השאיר חלל כל כך גדול, אבל הוא השאיר חלל בוער. אני מאוד מקווה להמשיך את הנתינה של רועי למען האחרים. לראות את האחר ולא רק את עצמך. הוא ציווה את זה לנו, לעזור לכולם, לאחרים. מקווה שמה שהוא עשה יביא לאחרים חיים חדשים.